השאלה הגדולה היא מה המסקנה של בנט מזה. אם בנט, תראה, אם אני הייתי יועץ שלו, הייתי אומר, תקשיב, אחרי שנתיים תפרוש, תן להם להתגעגע אליך. תפרק את הממשלה, תלך לפנסיה. תן להם להתגעגע אליך. המילה נוכל תקבל משמעות כפולה מכופלת היום. אבל אנחנו לא יודעים, תשמע, אנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד. ולכן, זה מה שאני הייתי עושה. במקום להיות ראש הממשלה... הוא יכול לעשות את תרגיל נתניהו ופשוט למנוע את הרוטציה? קודם כל, כן. יש לזה רוב בכנסת בכל רגע נתון. אם בנט לא רוצה, לא תהיה רוטציה. יש, אגב, גנץ לא רוצה את הרוטציה, לא בטוח שמרב מיכאלי רוצה את הרוטציה. יש סימן שאלה אם רע"מ רוצה. זה די קל לפרק את הממשלה. לפיד רוצה? לפיד, בטח, לפיד רוצה את ראש הממשלה. זה כן? ברור, מהרגע הראשון. הוא מהיום הראשון שלו בפוליטיקה אמר שהוא מניח שהוא ראש הממשלה הבא. אז עכשיו הוא ראש הממשלה הבא.